כן, פרק 2. חרבות. מה עושים עם חרבות? בואו נחשוב איך אני טוחן לכם את המוח. אוקיי. שתי דברים חשובים בפרק הזה. קומפוזיציה, חומרים שמהם חרבות עשויות, ואוטליינים. קודם כל נדבר על האוטליינים. מה שמעניין זה שבקונספט של קריצ'רס, הם חילקו את זה בצורה מאוד פשוטה ומאוד ברורה, וככה תמיד האוטליינים של חרבות היו, אבל אף פעם לא הוגדרו. אז יש שתי סדרות בסיסיות שנקראות ורט, מלשון ורטיקל, לעלות מול הקיר בצורה הכי חדה שיש, או ביצועים בתוך הפוקט. יש חרבות מסגנון ורט, ויש לנו חרבות מסגנון ארק, מלשון ארקינג טרנס. תנויות ארוכות יותר, משיכות על הפייס. בדרך כלל מייעדים את זה לגלים ארוכים עם פייסים מסיביים. בעיקר גלים יותר טובים. בעיקר גלים של ריפים, פוינטים, ומקום שיש לנו הרבה מקום לעבוד על הגל ולמשוך את התנועות שלנו. במקום שאנחנו רוצים להיות זריזים יותר, אנחנו רוצים לגלוש על חרבות ורט. מה ההבדל בין החרבות? מאוד פשוט. חרבות ארקינג טרנס הן כמו התנועה ארוכות וצרות, שימו לב, הבסיס של החרב יחסית צר, עם התארכות פה ברייק וסיומת בטיפ מאוד מאוד צר ומוארך. אתם יכולים לראות את זה חוזר על עצמו בכל החרבות. וזאת לדוגמה הארק של מיץ' קולבורן במידה לארג', אתם רואים שזאת חרב די אולד סקול, די מזכירת חרבות של פעם, צרות וסיומת ארוכה. לעומת חרבות ורט, עם בסיס מאוד מאוד רחב, שלא הולך ונהיה יותר צר בהשוואה לחרבות של הארק, וסיומת עם טיפ גם יחסית רחב ונמוך יותר. מה אנחנו מייצרים עם החרב הזאת? בסיס רחב מייצר לנו המון המון דרייב, וסיומת נמוכה יותר מייצרת לנו שחרור, ריליס הרבה יותר קל, בניגוד לחרבות הארק, מייצרות דרייב יחסית נמוך, והפאטרן של הדרייב נוצר לאורך התנועה של החרב, ומייצר לנו בעצם ריליס, רמת ריליס נמוכה יותר, ויכולת אחיזה גבוהה יותר בגל, ולכן התנועות פה יהיו קצת יותר ארוכות, לפעמים זה יכול לראות קצת יותר מסורבל. בהמלצה לארץ, לרוב התנאים שלנו, דבר שחשוב מאוד להבין, הפוקט, מבנה הפוקט בגלים בארץ, הוא מאוד מאוד קטן, ובשביל זה אנחנו צריכים להתאים לו חרבות זריזות יותר. זריזות יותר, ההמלצה היא בדרך כלל ללכת על חרבות ורט, אבל עוד פעם, זה עניין סובייקטיבי, יש גולשים שהסגנון שלהם הוא ארוך, הם מושכים את התנועות, הם תנועות מלאות, ויעדיפו לגלוש על חרבות ארק. זה עניין מאוד סובייקטיבי, וגולש צריך להתנסות כדי להבין מה נכון לו. בואו נדבר על קומפוזיציה של חרבות. יש שלוש קומפוזיציות עיקריות, יש חרבות פיברגלס, שהפלקס פאטרן שלהם הוא אחיד לכל אורך החרב, ומייצר את רמת הדרייב, אפשר להגיד, הכי נמוכה, אבל עדיין ברמה מאוד מאוד גבוהה. יש כאלה אנשים שאוהבים את האולד סקול פיל הזה של חרבות פיברגלס. זה די עתיק, אבל קיים היום בשוק. היום משלבים את ההניקומב, שאפשר לראות בחרב הזאת כאן, את הקצף הזה שנראה כמו כוורת. זה גם מקל על כל החרב, זה עושה אותה קלה יותר, וגם שומר על בסיס אחיד בכל החרב, בשילוב עם הפיבר. מה שפה קורה, זה מייצר את בסיס הדרייב הנכון ביותר שיש לחרבות, הוא נותן לך את הכי הרבה תגובה, ויכולת לייצר מהירות בזמן מאוד קצר. רוב הגולשים גולשים על חרבות כאלה, אבל יש כאלה שמעדיפים שילוב של פיברגלס, קרבון, והניקומב. במקרה הזה יש לנו פה חרב של נט יאנג מסגנון ארק עם שילוב של קרבון בשתי הצדדים ואת הקור של ההניקומב שהולך לכל אורך חרב והכל מכוסה בפיבר. זו החרב הקשה ביותר שיש ומומלץ לגלוש עליה בגלים איכותיים ומאוד מאוד חזקים. אחרת רמת הסרבול והתחושה של הכובד הזאת שתגלשו בים חלש ולא מתאים לחרב, זה מה שתרגישו. ההמלצה הנכונה היא לגלוש על חרבות כאלה, ורט עם הניקומב ופיברגלס. זה מייצר פלקס פאטרן. מה זה פלקס פאטרן? זה דפוס של גמישות. יש חרבות שמתגמשות בחבילה אחת, שאלה חרבות ההניקומב עם הפיבר,
ויש חרבות שמתגמשות מהבסיס עד הטיפ באופן כזה, וזה חרבות הפיברגלס, התאורות, והחרבות הכי קשיחות שיש, שזזות באופן כמו, אפשר להגיד כמו קרש, אבל מאוד מאוד קשה ומסיבי, מייצר את המקסימום מהירות, אבל לא סלחני, אלו חרבות הקרבון בייס, עם השילוב של הניקום ופיבר. בואו נלך על האמצע, נלך על החרבות האלה, או האלה. יש גם מותגים אחרים שתמצאו ותחפשו בהם את השילוב הנכון. יש כאלה שאוהבים קצת יותר עקות, והולכים גם על חרבות פלסטיק אפילו, אבל זה אני לא ממליץ. ממליץ ללכת על חרבות פרימיום איכותיות, שנותנות לך את מרב הדרייב והשליטה על הגלשן. מה נשאר לנו? רק לחכות לגלים. תיהנו בינתיים ונקווה להתראות במים.